אני יוחאי איילון, ואני שרדתי סרטן בשם אדנוקרצינומה. אני יליד קיבוץ מעגן מיכאל. בצבא שירתי בחיל הים, הייתי צולל בשייטת 13, צללתי הרבה בקישון, הסתובבתי בעולם כמה שנים, הפלגתי בים, חזרתי, הכרתי את זוגתי והתיישבנו בכפר ויתקין, הולדנו 3 ילדים, בנינו משפחה ומאז אני שם. מגיל צעיר חינכו אותנו להתמודד ולא להירתע כשיש קושי מסוים. ולא משנה כרגע איזה קושי, כבר בתור ילד, בקיבוץ, תילחם בזה. לך, תתמודד עם זה כמו שצריך. בדיקה קולונוסקופיה רגילה, התגלה נגע, נשלחה דוגמה, להסתבר שהוא ממאיר, שהוא סרטני. אז הרופא שטיפל בי שלח אותי לבית חולים, לקבל טיפול כימותרפי זה היה. למעשה כימוקרינה בהתחלה, שזה אומר לבלוע כדורי כימו ולקבל הקרנות כל יום. במשך חודשיים. עכשיו ראו שהגידול נסוג, אבל לא נגמר לגמרי. ואז הציעו לי אופציה אחרת, הציעו לי ניתוח. מה זה ניתוח? ניתוח, זה נקרא APR, שמייצרים סטומה, זאת אומרת שקית בצד הגוף, שלשם כל ההפרשות הולכות. הגעתי אל פרופסור פופוביצר, הוא בדק אותי, והוא סיפר לי על הטיפול הניסיוני שעושים בהדסה. יוחאי הוא חולה מיוחד בכך שהוא היה לו סרטן רקטום, פיתוח לצערנו כולל תסכול מאוד גדול, שהוא בעצם גורם לכך שהיציאות גם מהקדימה וגם מאחורה, גם של השתל ובעיקר של הצואה, הם דרך שקיות חיצוניות. בשנים האחרונות פיתחנו את היכולת לטפל ממש בצורה אקטיבית על ידי קרני אלפא, על ידי אותם צינוריות קטנות שמחברים עליהם אלפא, והאלפא מתפרק לתוך הרקמה החולה, ובצורה מאוד מאוד מדויקת הורגת גידול. החלטנו לקחת את האתגר עם יוחאי ולטפל בו בעזרת הכנסת צינוריות קטנות של אלפא, מתוך תקווה שנצליח לקבץ את הגידול, אולי אף להרוג את הגידול, ובכך לחסוך ממנו את הניתוח הזה. אהרון, נשמע לי איש רציני ביותר. באמת, הוא, קודם כל, שמחתי בכלל שהוא קיים. התחיל ככה. כי הוא קיבל על עצמו את הטיפול הזה לעשות לי. ברגע שנודע לי על סוג הטיפול הזה, כן, אמרתי לעצמי, כיוון, זה טיפול שהוא לא קורע את הבן אדם, לא חותכים אותו, זה לא משהו מסכן חיים, ויש פה תקווה שהיא לא כימית, אני הולך על זה בשמחה. התמלאתי אופטימיות. אז ברגע שאמרתי להם, חבר'ה, אנחנו הולכים על זה, מנצחים בטוח. ואיזו שאלה, אבל אנחנו מכירים אותך, אתה לא בשביל דברים כאלה, אתה תהרוג את זה. המנתח שנועד לבצע את הפעולה היה פרופסור פיקרסקי. הבנתי שהוא מנתח מעולה. לא היו שום ספקות שאני הולך על הטיפול הזה, ושמחתי עליו בעיניים עצומות. יוחאי בא עם גידול בחלק הרחוקני ביותר של הרקטום, שזה סוף המעי הגס. אז פה אנחנו השתמשנו באמת בגישה של קרינת אלפא, שפותחה על ידי החברה שנקראת אלפא טאו. זאת חברה ישראלית, זה סטארט-אפ ישראלי, מזהים את הגידול ומתחילים מהעומק כלפי החלל לכסות את כל שטח הגידול ואת כל היקף הגידול בחלקיקים האלה. חודשיים, 3 חודשים אחרי זה עשיתי בדיקת PET-CT, מה שנקרא, לבדוק שאין שאריות. גם הרופא לוקח דגימה, תמיד לוקחים מה שנקרא בדיקה פתולוגית, הכל נקי. אני חי רגילים לחלוטין, בדיוק כפי שראיתי לפני כל המחלה. בעזרת הטיפול הזה קיבלתי את איכות החיים המלאה שהייתה לי לפני שחליתי. מלאה אני מתכוון ב100%. אני חושב שאחד היתרונות הגדולים באופי ובאישיות של יוחאי, העובדה שהוא היה מאוד מאוד אופטימי והיה מאוד נחוש. וזה מאוד עזר ללוות אותו תוך כדי הטיפול, ולאחר מכן שהוצאנו את הצינוריות גם לראות את התוצאות המדהימות. אופטימיות לאורך כל הדרך, ואם זה לא הלך פה, ננסה שם. לא מוותרים, לא מרים ידיים, לא נכנסים לדיכאון. דיכאון זה לא תוכנית עבודה, מה שנקרא. אז תמיד לבדוק כמה אופציות, לא למהר להרים ידיים ולהגיד, הלך עליי, זהו רק כימו ונגמר הסיפור. לבדוק עוד אפשרויות, תמיד. ברגע שאני קם בריא, בבוקר, זוגתי בריאה, ילדיי בריאים, אני אדם מאושר. זה כל מה שאני צריך בחיים.